והיו כאלה שניסחו את הבעיה שיש מתח בין אלה שרוצים מדינה דמוקרטית ואלה שרוצים מדינה יהודית נכון? ככה אמרו זה, המת... זה הפרדיגמה ואז אתה אומר לעצמך רגע האם זה בכלל תיאור נכון של הבעיה? יש משהו מעוות בהצבה של המתח הזה איך שניסחו אותו כי אגב, יש לנו, אגב, וגם פה יש הרבה מקורות שתומכים בזה, יש לנו סיבה מאוד, מאוד יהודית להתנגד לכפיית דת, משום שכל פעולה שתעשה בכפייה לא יהיה לה שום ערך דתי, וחירות היא לא איום על הדת, היא מה שמאפשר דת, באופן עמוק, אגב חינוכי וישראלי